עם כל הכבוד לתשדיר הזה, באפליקציה תהנו יותר. אפליקציית דיסקונט נבחרה לאפליקציה הבנקאית המועדפת ביותר, על פי מדד מרקטסט. אז כנראה שהם לא טעו כשהם אמרו, דיסקונט מתאימים לך יותר. מה שכן, עצם העובדה שהוא קצת יצא מהקופסה ושיחק עם שני חלוצים, גם עומר דמרי, גם רוקביצה, ראינו דברים קצת יותר רפים. באמת שעכו כבר אמרתי לפני המשחק שמדובר בקבוצה מפורקת, משוסעת, קבוצה שאם מישהו מסתכל על ההרכב שלה, אתה לא יודע אם מישהו שם שחקן אחד חוץ מגל שיש ששיחק בעבר בליגת העל, אתה יודע, בהרכב של קבוצה, אז ככה שאנחנו מדברים באמת על קבוצה שהתוצאה הייתה ידועה מראש, אבל מכבי חיפה זה לא מעניין אותה, היא שלה הייתה חייבת לעשות, היא עשתה, כמו שהיא עשתה באשקלון, ואמרנו באמת, תומר אמר את זה בשבוע שעבר, נקודה מול אשקלון היא נקודה מאוד משמעותית, בטח...